הזכות להיות כאן כל פעם מחדש כבר שנה שנייה או שלישית בורך השם. האמת היא, ברוכות הבאות להתייצב, האמת היא שאם נדבר באמת, אז אתן צריכות להרצות לי. כל אחד פה, אני מכירה לא מעט, וחלק דבר איתם עכשיו, וחלק בשנים קודמות, בין העובדים על הסאונד, בסוף נשמע אותי טוב, אבל חלק דבר איתם עכשיו, כאן עכשיו, אני מכירה חלק מהפות צופים, חלק מהעיתון לצערנו. נראה שכל אחד פה יכולה לעמוד על הבמה ולתת הרצאה, מה עבודת בחודש אב, ואלול, ומשרי, וכולי וכולי. כלומר, יש פה עוצמות אדירות בעולם הזה, ומחבר בין כל הלבבות, כל האנרגיות, כל העליות וכל הירידות וההתמודדויות, ותובנות החיים העמוקות, כל אחת פה, על השרה הבינה, אז מי אני ומה אני בגיל ובידע ובניסיון לשבת ולדבר. מה כן ננסה לעשות ברשותכם? קודם כל, אני אתנצל. יש היום בשש בערב כנראה משהו מאוד חשוב. אני עוברת בערוץ 2 בחדשות. כבר שבוע תוכנית לי בסכל שאני חייבת להגיש את תוכנית בשש בערב. אף אחד לא מסכים, עודד בנימי, רינה מצליח, עמית סגל, אף אחד לא קנו לי. את הפריירת שנבחרה, את באמת לעשות אאוט לא בעניינים. את בשש בערב תגיש את תוכנית. ואני כמובן הסכמתי. כי זה ממש לי. באמת יכולה להסתדר בלי לראות את דבר המודיעל. אבל, הסתכלתי ביום כזה, לא היה צפוי. בדרך כלל סוגרים דברים מהראש. פתאום אומרים לי, ביום ראשון, להגיש תוכנית בשש, זה אומר להיות כבר בשתיים או שלוש באולפן, להתאפל, לשים ז'קט, להגיד דברים וכולי. ואמרתי, ויש לי הרצאה להיות משפחה אחת, זה נורא חשוב לי. ותאמרנו, אין מה לעשות, תעשי את שניהם, איך שתעשי את שניהם. אז אנחנו בשיא הכיף, סלק איתנות,
עכשיו אבלות, אין כל מיני חתונות, צום, וכל מיני מנהגים כאלה של אבל, איך פרצוף תשעה באב, הביטוי, וגם הדבר הזה למעשה, איך זה קשור ליולי אוגוסט? אז ננסה יחד לראות, בואו נראה לכם את השקף הראשון, את הכותרת הראשונה. והכותרת היא בעצם לנסות להבין מה איבדנו. מי שעזר לי מאוד להבין את הרעיון הזה, זה הרב יוני לביץ, הוא מחנך צעיר שהוא עשה עם התלמידים שלו סוג של תחרות דימויים. אנחנו לא יכולים לתאר דבר שאנחנו לא חווים אותו, נכון? הייתה לי פעם חברה עיוורת, והיה לנו מין משחק כזה, לנסות לתאר הסגול, לנסות לתאר הצהוב. איך לתאר לעיוור סגול מול צהוב? מאוד קשה. איך לתאר בית מקדש, גאולה, על מה אתם בכלל מדברים? איך אפשר להסביר את זה? ופה הרב יוני לביא עשה ניסוי עם התלמידים שלו, בואו ננסה לדמות, כן, האם אנחנו יכולים לדמיין את עם ישראל במצב טוב יותר, הרבה יותר מוסרי, הרבה יותר מאוחד, הרבה יותר ברמה גבוהה, הרבה יותר מאמין ואופטימי, הרבה יותר שמח, הרבה יותר רוחני. זה אתגר, זה לא פשוט. הוא אמר לתלמידים שלו, בואו נזרוק דימויים. אז דימוי אחד שהם מצאו, זה שהיום אנחנו בעצם כל הזמן נוסעים על הילוך ראשון, שבעצם יש לנו ביד מטוס, מדמיינים את המטוסים האלה שרק מתכוננים להמראה, שעות שלא כן, בזה תעופה, עד שהם אומרים, אז אנחנו כל הזמן תחת, שבעצם יש לנו בעד מטוס, אפשר לטוס, אפשר להגיע לרמות הרבה יותר גבוהות. אם תלמיד אחר היה דימוי, לדמיין שאנחנו עניים שלא יודעים מה זה עושר. יש לי את הדבר, ברור שלא בישראל, ויש מדינות, בין ילדים נידונים, נולדים לעוני, הם לא יודעים שהם יכולים להיות עשירים. אנחנו, לצורך העניין קצת עניים, עניים בדעת, ברוח, לא יודעים כמה עשירים היינו, וכמה עשירים אנחנו בעזרת השם עתידים להיות. עוד דימוי שהם חשבו עליו. נדמיין עולם שבו חושבים שזוגיות זה לשלוח מסרון פעם בשבוע ולכתוב מכתב פעם בחודש. זה זוגיות, זה אהבה, זה בית, זה קשר בין איש לאישה. מסרון פעם בשבוע, מכתב פעם בחודש. כמובן שאנחנו נגיד לזוג כזה מה שהגעתם. אתם לא מבינים מה זה זוגיות, בעומק, בקשר, בהמשכיות, בהכל. בטוב ולרע, זה בטח לא זה. אולי זוגות שיכולים שזה יהיה ככה. אבל שוב, אנחנו בלי מקדש או בלי תפיסה של הרמה היותר גבוהה שלנו, כאילו נשארים כל הזמן בהימוך ראשון, נשארים עניים, נשארים בזוגיות. מאוד אהבתי את הדימוי הזה של הרב יוני לביא, והמשכתי לחשוב על זה, אם אנחנו קודם כל צריכים לנסות להבין מה איבדנו, מה בדיוק אנחנו מבקשים. ודיברתי על זה עם הילדים, כבר לפני איזה שנה, כל שנה בתשעה באב, זה לא רק ש... כי גם מערכת החינוך נוטשת אותנו בתקופה הזאת. אין מחברת תשעה באב, אין דבר כזה מחברת. את זה שמנו על ההורים להסביר. אז באמת, כשדיברנו, עלה לנו בבית רעיון, והרעיון הזה שהדימוי, אני בשנה שעברה סיפרתי אותו באיזה הרצאה, באיזה שיעור, ושכחתי ממנו. לפני שבוע הייתי לרעיון הזה קראו האיגלו של יהודית, זה היה הדימוי. לפני שבוע, יהודית זה הבת הקטנה שלנו, חמישית. לפני שבוע הייתי בנתיבות. בנתיבות, גם בפירות, מאוד מרגש מאות נשים מהעיר, שגיליתי על כמה נתונים אנחנו לא רגישים ולא חשובים. אני הייתי בטוחה שנתיבות מחוץ למה שנקרא קו החיפוני, לא שמעתי את שום החיפון בנתיבות, אפילו עשיתי בגוגל ניוז, חיפושים בגוגל, לא ראיתי שנפל משהו. כשהגעתי לשם הם אמרו לי שלוש פעמים רק בנתיבות, פעם החיפון, עוד פעם החיפון, ופעם שלישית החמורה במיוחד, שהוא נפל במרפסת. הניסים של החודשים האחרונים, כלומר ילד יכול לנשב במרפסת ולשחק, מרפסת קצת התהפכה, קיבלו את זה וזהו. אז באמת, קודם כל התנצלתי בפניהם, לא היה לי מושג שאני שם בכלל, אולי הייתי יותר מפחדת לבוא, אני לא יודעת, התחלתי להסתכל בכלל לשמיים. אבל דיברנו שם, ונשאל לי בסוף אישה, קוראים לה שירן, היא אמרה לי, דיברת מאוד יפה, אבל אני באתי כדי לשמוע את הסיפור על האיגלו של יהודית. אמרתי, רגע, זה כבר עברה שנה, אני לא זוכרת את הפרטים, היא ישבה, הזכירה לי את הכל, היא שכחה יותר טוב ממני. אמרתי, אז מה, אני אספר את זה עוד פעם? כאילו, כן, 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 כמעט שכח, זה לכם אחרים שכחו. אז אם יש כאן מישהו שזוכרת, אני מספרת שוב, כי לי זה חידש. ובואו נראה איך זה קשור למה שאיבדנו. הילדים שלי מאוד אוהבים איגלו, ובגלל זה איגלו, נכון? יש לזה כל מיני שמות. שלור. אצלי, קראנו לזה כפויים. כפויים, אז בקיצור הרגיל הזה, זה כזה מתפתף בכל הבית, זה דביק וזה צבעים. בקיצור, הרשבי להם לקנות. כולם חגגו, איגלו, מסתובבים, נהנים בכל הבית, ויהודית, שהייתה אז בשנתיים,
סגור, לא לפתוח אותו, לא נגיע לכל הטעמים ולכל המשמעויות, עכשיו הסתובבים מבסוטים שנים עם מיקרו סגור, זה היה המשל שלי לפני שנה, היהודית בתשעה באב. באמת, אני מודה לשירן שהזכיר לי את זה השבוע, אבל פתאום חשבתי, עברה שנה, מישהו פה חושב שיהודית תקנה את הקשקוש הזה השנה? אין מצב, אם את שלוש, אתם לא תעבדו עליה, היא רוצה את הטעם שלה, אני אגלו, ובואו, חייבים לך יותר יפה, תשבל את שולחן, אני לא פחות מוכדת, אני עוד מעט, כשתתחיל העונה, אז ניתן לה. ופתאום חשבתי על המשל הזה, כמה אנחנו גם מתפתחים משנה לשנה. חשבתי לעצמי כמה הילדה הזו גדלה משנה לשנה, להבחין בטעם של איגו ובעוד דברים. כמה אנחנו, למשל הוא עלינו, כמה אנחנו בשנה הזו גדלנו או לא. אני הייתי אז ב-36, עכשיו ב-37. נו, האם גדלתי כמו מגיל שנתיים עד שלוש? לא בטוחה. אז כל שנה תשעה באב קורה לנו, ובשלב כזה, למשל אחר, לחשוב אם אנחנו יכולים לעלות ברמה, להיות באיזושהי דרגה אחרת, והפסוק, שיבצתי ככה בשיחה שלנו, שלושה פסוקים יפים, ממגילת איכה ועוד, הפסוק שהוא היה הכי רלוונטי, בואו נראה אותו בהקשר הזה. אומרים אותו בית לשבי אב, כשקוראים את מגילת איכה, לקראת הסוף. אנחנו אומרים שם משהו מאוד מעניין. השיבנו השם אליך ולשובה. חדש ימינו כקבר. מצד אחד חדש, הכי חידוש שאפשר, הכי, כן, הכי חדש שיש, הכי טרי, כל העולם רוצה שזה יהיה חדש. מצד שני, איך תחדש אותנו? כקבר, כמו שהיה פעם. אז מה אנחנו רוצים? ישן וחדש, אנחנו רוצים איזה שילוב מיוחד, בטח במקום הזה, במקום הקדוש הזה, שכל כך חדש וגם ישן לנו, זה משהו שאני חושבת שאנחנו לא כל כך יודעים להגדיל לעצמנו. נדמה לי, אני אומרת את זה בזהירות, אני לא רוצה לתקוף אף אחד, לדבר על אף אחד, נדמה לי שאנחנו קצת מבוגלים בלספר לעצמנו את הסיפור, להסביר, כמו שאמרתי, לנסות להסביר מה איבדנו, מה אנחנו בכלל רוצים, מה אנחנו מבקשים בשכונה הקרועה הזאת, במזרח התיכון. לפני 4 שנים, קצת צוק איתן, במיוחד שישבות איתנו גם אנשים ששילמו אז את המחיר הכבד מכולן. לפני 4 שנים הייתי באולפן. אני זוכרת איזה רגע אחד שזה התחבר לי, של איך, למה אנחנו לא יודעים לספר לעצמנו מי אנחנו ומה אנחנו, מה הבדלות שלנו, מה אנחנו בעצם באנו לעשות פה בעולם. זה היה ביום שישי ב-12 בצהריים. כרגיל, מסנג'רים אותי בשעות התפוקות שאף אחד לא רוצה, שמו אותי, מי רוצה לשדר יום שישי 12 בצהריים, ראינו מילים דלת פתוחים כאלה, והדוסי, אתה בא לעשות משמרות בשבת, אז תקחי את המשבצת המדהימה, יום שישי 12 בצהריים. טוב, אני אגיע לאולפן, אני יודעת שבאמת לא היה לנו את מי לראיין, ממש, כל רבת במיל, כבר עשינו אותו ביטחוניסט, הבאנו אותו לפרשן את המצב, והיה לי שם קטע, לפני שנגיע לקטע רציני, היה לי שם אחד הקטעים ההזויים בשידור, באמת לא רק לו, וכל העמדות הלכו לנוח, רצו לישון, אז אני יושבת ככה באולפן, ובאוזניה, אמרו לי מהקונטרול, אין לנו, אין מרואיינים, פשוט אין מרואיינים, אנחנו רוצים לך מכל בלילה משהו, רצו לי מישהו, קראו לו יוסי, העלו אותו על הקו, אמרו לי, תפני ליוסי, הוא אדריה, אדריה למה, לא אמרו כלום, כן? תפני ליוסי, אני מסתכל לשם על המצלמה, שלום לך יוסי, שלום גברת, אתה בשידור חי כרגע, ערוץ 2, ספר לנו מה קרה. מה קרה? בבוקר היה פה באמת בתל אביב קצת רעשים. יוסי, שחזר לנו את המאורע, מה חשת? אני ככה מנסה לראות את זה, אז אני רואה לי. אומרת לי, אני לא יודעת, כיפת ברזל, טיפל בהכל, דיבר, אין לך מה לדאוג, הכל בסדר. יוסי, אל תשנה איך לי את הסיפור, אני צריכה לבוא אף זמן. יוסי, אני מודה לך, מה יש לספר? באתי, טיפה ברזל הייתה אותו, עצת פיצוצים, הלכתי לרחוב ליד, ראיתי רסיס או שניים. יוסי, זה נשמע מאוד דרמטי. לא, בכלל לא, יש פה מלא. בוא תספר לי, איפה בדיוק זה קרה? אבל יאללה, בוא, תל אביב, מרכז העיר. בוא תפרט קצת יותר, יוסי, מה עשית שם? אני פה לנצל את רוטשילד, אני עובד פה. ואומרים באוזניה, זה מה שיש לי, זה ננצח, כלומר, אין לו מוען נוסף. תברכי מהיוסי לזה, כל מה שיש לך. אז אני ממשיכה. ויוסי, אתה אומר שאתה עובד במרכז תל אביב, איפה אתה עובד? פה באיזה חנות. מה השאלה הבאה? בלי, קבלתם. יוסי, תודה רבה לך, איזו חנות בדיוק אתה עובד? יש פה איזה מרכז, חנות חיות. ואז בא לי הברקה, שאלה מבריקה, עוד לא שאלו כזה דבר. בכל המבצע לא שאלו, מה? תגיד לי, יוסי,
תודו שמקוריה? אז יוסי אומר לי, גברת, אני עובד בקומה של הדגים. אז הפדיחה הזאת, דרך אגב, הייתה לי יוטיוב, אני יודעת שיסירו אותה, שזה יראה משם, כי זה באמת, אני מצומת באוזניה את האורכת שלי צוחקת, דגים, הוא אמר, דגים, כולם צוחקים עליי, תעזרו לי, חבר'ה, אנחנו ממשיכים מפה. בקיצור, זה משדר מאוד עזוב, כמו שאתם מבינים, יום שישי בצהריים, אבל הצלחנו לגרד שני חבר'ה ממרכז ההסברה, נדמה לי שזה מרכז שהוא בתוך משרד ראש הממשלה, והם היו כעבור שעה, גמרנו בשעה של 12:00, ואז היה 13:00, והם באו להסביר על הסברה. ופה אני רוצה להגיע לנקודה באמת של מה אנחנו רוצים מעצמנו, מה עבודתנו בחודש אב, בכלל עכשיו מי אנחנו ומה אנחנו. הגיעו שני חבר'ה במרכז ההסברה, והסבירו לי את שהם מוצאים עכשיו לעולם שני סרטונים. והראו לי את שני הסרטונים האלה. סרטון ראשון, רואים ילדה מצויה, מאוד מושקע, ניו-מדיה, טכנולוגיה, אנגלית, קריינות, אבל התוכן תקשיב. ויושבת ילדה, ישנה בלילה, במיטה שלה כזה, הלוקיטי כזה חמוד, ורוד, סגול, חדר ילדות מתוק באיזה קיבוץ בעוטף עזה. ילדה ישנה, לומי לומי, שיר ארץ וכולי. ורואים מפלצת, זוחלת, וחופרת מעזה מתחת לאדמה, וכאילו מנסה להגיע למיטה שלה. מונסטרס, דידי, פאנלס, ומפלצת חופרת מנהרות, וזה מה שחמאס עושה. ואז כתוב, אימג'ין שזה היה הילדה שלך, אדמיין שהילדה שלך, היו חופרים למנהרות לתוך חדר השינה שלה. זה מה שצה"ל עושה. זה סרטון ראשון. סרטון שני, עוד מעט נדבר על מה הפריע לי. נחמד, לא רגע. סרטון שני, הציג את כל המקומות הכי מרכזיים בעולם ככה, עם ספירה לאחור, מה שנקרא שעון עצר אחור, קאונטדאון כזה, 10, 9, 8, 7, 6, אז רואים את הטיימסקוור בניו יורק, רואים את הביג בן, רואים את מגדל פיזה, רואים כל מיני מקומות כאלה מאוד מאוד גדולים, הטאג' מהל ועוד, והכל זה 10, 9, 8, 7, 6, ואז הקריין אומר, דמיינו שגם לכם יש 10 שניות להגיע מהמקום הכי מרכזי למרחב מוגן, להתמגן. זה המצב בישראל, זה מה שהחמאס עושה. ישראל, כאילו, תמכו בישראל. שני הסרטונים היו מאוד יפים. הקשבתי להם, נהניתי, הלכתי הביתה. בשבת היה לי זמן לחשוב. דיברתי כאן, בא לי עם ידידי, אמרתי, בעצם מה הסרטונים האלה אומרים? לא שזה לא חלק שאתם נחמדים, ואין מוטיבציות טובות, אבל מה? בעצם זה קצת מבחן של מסכנות, נכון? כאילו אנחנו נורא מסכנים, הילדים בעודף אז זה נורא נורא מסכנים. הם חופרים להם מתחת מפלצת כזאת מצוירת, חופרת להם מתחת למיטה. וגם בינתיים סגור, אנחנו מסכנים צריכים מהר לרוץ למקלט. עכשיו בואו נדבר דוגרי. איפה יותר רע להיות ילד? בעזה או בישראל? לצערי. זה לא אחריותי, זאת ההנהגה שלהם, הם בחרו בטרור, ואני את האחרונים הייתי שולחת לא אלינו, אלא לבתים של ראשי חמאס, אם יש לסכר לאוכלוסייה האזרחית, נכון? הם גם כלואים בידיהם, מה זה? אבל להיות ילד בעזה, אחרי כל ההקדמה הזאת, להיות ילד בעזה, זה הרבה יותר קשה, להיות ילד בישראל, ברוך השם, אנחנו מדינה יותר מפותחת, יותר מתקדמת, יותר מכל הבחינות, תראה מה זאת אומרת. אז למה לשחק במגרש של מסכנים? לא לנצח שם. הפלסטינים יוציאו תמונות של ילדים, או הו, אתם יודעים מה הם מוצאים לתקשורת בעולם? בלי ריפוש ובלי צנזור, עכשיו ישנו תמונות של אלימות בכוונה. ובטח אם אתה יורה מחצר של בית ספר של אונר"א, אז הם ילדים נפגעים. אצלנו כיפת עוזר מדינה, ואנחנו צריכים להגן על הילדים. הם שמים את הטילים ממקומות של ילדים, בכוונה, שנראה בחזרה ונעשה דברים הומניטריים בעייתיים. אנחנו יודעים שיש לנו עסק. אז למה אנחנו הולכים למדרש מי יותר מסכן? אם אנחנו רוצים לעשות תחרות, מי המסכן במזרח התיכון? לא לנצח. אני לא רוצה לנצח את התחרות הזאת. מישהו פה רוצה להיות הכי מסכן במזרח התיכון? מי הכי נבח? אני הכי פול כזה, הכי נבח, הכי מסטרס לי שלפר, לא? סיפור, זה מה שהפנה לעץ בהסברה, ולדעתי זה הסיפור. מי אנחנו ומה באנו להיות פה? עם ישראל חוזר לארץ ישראל, להקים ומחלט את עצמו ואת התרבות שלו. אנחנו יודעים באמת פתוחה לשלום. ברגע שהם יבחרו, גם להם יהיה הרבה יותר טוב, יכולים לצמוח יחד איתנו. אנחנו יכולים לראות פה ברכה לכל האזור, אבל אין ברירה, מי שלא מבין את זה, נצטרך להבין את זה בדרך הקשה. אבל באנו לפה בשביל צדק היסטורי, מסיבות דתיות, לאומיות, גזע מקום. זה המקום. היה פה עכשיו נשיא גואטמלה, הם העבירו את השגרירות לירושלים. קצת אחרי טראמפ, אז לא עשו מזה כזה עניין. אבל הוא אמר משפט מעניין, שאלו אותו, למה אתה מעביר את השגרירות? אז הוא אמר, כי אני חושב שדברים צריכים להיות מונחים במקום הנכון.
ממש אהבתי את ההגדרה, מי שפועלת מה זה שיטת המגירות, מכירים? זה כאילו לסיפו את המר מאמין בשיטת המגירות. דברים צריכים להיות מונחים במקום הנכון. עם ישראל צריך להיות מונח במקום הנכון, זה המקום הנכון שלנו. זה הסיפור, תצטרפו לנרטיב הזה, תצטרפו לסיפור לאומי ברור, שאם אנחנו יודעים מה אנחנו באנו להגיד לעולם, לא צריך לנצח בקרב של מפלצות. ולכן אני חושבת שזה בימים האלה קוראים לנו קצת לעשות. אגב, הסברה זה אחת המילים הכי מזעזעות בעברית. אי אפשר לתרגם אותה לאנגלית. וכתבים שאומרים לי עושים הסברה, אני קצת נלחצת, אני צריכה עושה הסברה, נכון? אם הילד צריך להגיד לי, תני לי להסביר לך, כן? זה לא מה שאת חושבת, תני לי להסביר, זה טוב או אה? ברור שזה לא משהו, כן? אין לזה תרגום, הסברה, אין לזה מילה באנגלית. אז הנושא הזה של הסברה אולי צריך להשתנות, אני חושבת שזה החודש לחשוב מי אנחנו ומה אנחנו. הנקודה השנייה, בוא נראה אם הצוות איתי. הנקודה השנייה, ושוב אם היו מבקשים ממני כותרת, כשאנחנו מסתכלים על כל הפרשנים לאורך אלפי השנים האחרונות, הנקודה השנייה, שיהיה כותרת אולי של התקופה, ולא נהיה לי לעמוד מול ציבור כזה קדוש ומיוחד ולהגיד את זה, אז אני אגיד את זה, באמת, קחו את זה, בוא נגיד את זה לכל עם ישראל, לכולנו כולנו, כל קבוצת העילית המיוחדת שיושבת כאן, אבל אולי בכל זאת אולי יש פה דברים גם משהו שיגע בכם. אומרים לנו הרבה מאוד פרשנים שלכל חודש יש זמן, נכון? סוכות זה זמן שמחתנו, פסח זה זמן חירותנו, אנחנו יודעים מה יש בחנוכה ומה יש בפורים, וכל אחד יש איזה רגש. ולא סתם, אנחנו מקצים זמן לרגש של כאב, לרגש של אבל. לא סתם אומרים, כן, במגילת איכה, זה פסוק כל כך כבר הכינו אותו, וקרלי בחשב אותו כל כך יפה, וזה באמת ביטוי כל כך קשה, בואו נראה אותו, מתוך מגילת איכה. שפחי כמיים מבך נוכח בני השם. זה ביטוי גם אותו, נקרא בית חדה, במגילת איכה. וזה בעצם אומר שלפעמים בחיים צריך, אנחנו נראה את זה הרבה בתור אימא. הרבנית אגב ימימה כותבת על זה, שהספר נפלא לתקופה הזאת של שלושת השבועות, והיא כותבת את זה שם. היא אומרת שהפכנו למין דור כזה, שמנסה לגדל ילדים בעצם הרגפן. לפעמים אנחנו רק רוצים לרפא להם את העולם מצבים בסטייל כזה, שהכל יהיה בסדר, שלא יהיה קושי אחד הכי קטן. מתחשבות למורה, מתחשבות למנהל, עד למפקד בצבא, שיהיה להם קל, שיהיה רך, שהחיים יהיו, זה מרגיף במרשמלון, ציפה, לא יודעת להכיר את זה. אבל יש לנו משהו כזה, שלפעמים אני חושבת כאילו הוא בא לי להגיד שיהיה לנו הכי ללכת, אז כאילו אנחנו אומרים לו, נפלת, עזוב, כאילו, זה קשה לו, זה נפל לו במרשמלון. לא, לא, נפלת, לא, אז לא, אז תמשיך לשבת, אני גם שלא נקום בטיפו, אבל יש תהליך כואב, נכון? הוא קם, הוא נופל, הוא עומד, הוא נופל, הוא נופל. ופה, הרבה קודם כזה הרבה שבדור הקודם, היא יודעת, נעשה בשאלה, הוא היה מושיב אותם, ומספר להם סיפורים קשים בכוונה, חורבן, אבלות, דמעות, קושי, זה לא דבר נורא, לפעמים לדעת שיש גם את שק הכאב בחיים. אני חושבת ש... יוסי, יש פה עכשיו, נלך גם לרבי נחמן ברסלב וגם ליוסי גיספן. לא רוצה להגיד להבדיל, אבל כל אחד בדרכו. אני חושבת שיש המון משמעות במילים שיוסי גיספן כתב. באמת, כל פעמים, במצבים בחוצת מורכבים, אני נזכרת מהם. לראות את הכאב ולהביט לו בעיניים. להיצמד אל החיים חזק, לא לוותר. להאמין בכל הלב שיהיה עוד טוב, ושלמרות הכל אנחנו נתגבר. זה כאילו מילים פשוטות כאלה, יש בזה משהו מאוד עוצמתי. לראות את הכאב ולהביט לו בעיניים, לא לברוח ממנו. אם אפשר להביט כדי שנראה את הפסוק הבא. ומה שמינך האוניברסיטה אומר, כן, בפרשנויות התקופה, הוא אומר דבר מדהים. אני רוצה להקריא את זה בלשון של ארז משה דורון, שהתלמיד של מינך האוניברסיטה כותב את זה לישראל, כותב את זה לימינו, זו פסקה שממש ממש הולכת איתי, כי הוא אומר לכם פה דבר מאוד עמוק, תשמעו. כל השנה אנחנו מבקשים הסחת דעת, מבקשים נחמה. יכול לברוח, לא נעים לדעת, כל השנה אני לא בדיוק רוצה לשפוך כמה מים מפי, לא חכת פני השם, יאללה, עדיף לסגור את זה באיזה מגירה ולחייך. כל השנה אנחנו מבקשים הסחת דעת, נחמה. אבל בתקופה הזו אנחנו נקראים לשים לב לצער, למציאות הלא מושלמת, לא לברוח ממנה, כותב הרב בן ארז משה דורון, לא להדחיק כמו בתרבות המערבית, תרבות העונג, שעושה הכל רק כדי לא לכאוב. כן, זה הגיסות שלי, אתן מצחוקות עליי, שאני טיפה כואב בראש, דוחפת את שני הקמון וממשיכות. כן, יש לנו ויכוחים משפחתיים כאלה. זה נכון, זה תרבות שרק לא לכאוב. כן, יש גם רב ומר בעולם,
ואנחנו לא מבקשים רק נחמה, הקלה זמנית, אנחנו מבקשים מציאות מתוקנת ומושלמת. זה הזמן בשנה. לא צריך להיות ככה 12 חודשים בשנה. זה הזמן בשנה בו אנחנו נקראים להילחם. לא סתם נאמר במקורותינו, כשאדם עולה למעלה, שואלים אותו, האם ציפית לישועה? האם רצית שינוי? אני אומר מעניין, אנחנו נוהגים לבקש את המקסימום בנוגע לנכסים וממון. בזה חבל הזמן, שלא גם תהיה לצפי. כמה אתה רוצה ללמד, כמה תקבל את תזכה בך, מה תעשה? אם תזכה בלוטו וככה, אם תזכה בזה וככה, אז נכסים וממון, אנחנו נוהגים לבקש בדיוק את המקסימום, מכונית והחול והדירה והאפיק וכו'. אבל בתקופה הזאת של השנה, אנחנו רוצים לבקש את המקסימום על אהבה, על שמחה, על בריאות, על רוחניות, על אחדות. וזאת קריאה, אני חושבת, מאוד מאוד ככה, משמעותית, בתקופה הזאת של השנה. לא, כל השנה לא צריך, אבל יש תקופה בשנה שנותנים לנו מקום לכאב, ונותנים אז מקום לכאב, הוא אומר, בשאר השנה כל דבר מקבל מקומו, כלומר, זה המקום. והשנה ממש, לפני שבוע שבועיים, פנה אליי בחור עם סיפור מדהים, באמת, זה היה לי זכות לפרסם את הסיפור הזה, על קושי שהוביל ליצירה, על איך באמת מתוך השפריק המים הזה, זה הוביל ליצירה, יצירה שאין פה אחת שלא מכירה, ובטח גם התרגשה ממנה. פנה אליי בחור צעיר, קוראים לו שומרון, מצטרים במשהו, הוא אמר לי, סבתא שלי נפטרה, ואני רוצה להתחיל בידך סיפור, שאני חושב שהוא לא יכול להישאר רק נחלת המשפחה שלנו, לא יכול להיות שבסיפור הזה רק אנחנו נדע. ופתחתי את הסיפור ובאישור כל הגורמים פרסמתי אותו. בימים אלה הוא אמר, אנחנו מציינים את יום השנה לפטירת נעמי שמר, זה היה בתמוז, נעמי נפטרה בתמוז. סבתא שלי, לאה פוקס חן, נולדה בהונגריה. כמעט כל המשפחה של סבתא הושמדה בשואה, סבתא הצליחה לשרוד את אושוויץ. אחרי המלחמה היא פגשה קצין בריטי יהודי שקוראו לו מרק חן, שהפך לסבא שלי. סבא מרק היה רופא. הוא העיד במשפט אייכמן על מצבם של השורדים שהוא פותח במחנות. הוא היה עובד במחנות ומעיד אחר כך במשפט אייכמן על המצב. הם עלו ביחד ארצה, הם הקימו משפחה, ואז עלו בעליות לסבסטיה, זה העליות הראשונות שהקימו את הגרעינים של אלון מורה, בשבילים הראשונים בשבוע. שם סבתא לאה פגשה אישה ושמה לא משמר, והם התחברו. הלבבות התקשרו והם התחברו. סבתא סיפרה לנעמי את סיפור חייה, את כל מה שעברה בשואה. נעמי שאלה אותה בסקרנות, איך נשאר אחרי כל זה? אדם מאמין, אדם אופטימי, אדם בונה, הנה תולה, עכשיו איתו תשאול. סבתא ענתה לכך, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. עברו כמה חודשים, נעמי מצלצלת לסבתא בטלפון ואומרת לה, לאה, אני מוציאה שיר חדש לרדיו. רציתי שתדעי שזה בין השאר בהשראתך. תוך כמה ימים כבש את הרדיו הישראלי שיר חדש. על הדבש ועל הרוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת שמור עלי הטוב. נעמי נפטרה לפני 14 שנה בתמוז, מספר לי שומרון. סבתא לאה נפטרה עכשיו לפני כמה חודשים. אני חושב שצריך לספר את הסיפור הזה לזכר סבתא ולזכר נעמי. באמת, הפנינה הזאת שהתחברה כל כך הרבה שנים, את השיר כולנו מכיר, את הסיפור הזה, אף אחד לא הכיר, חוץ משומרון והנכדים. ונדמה לי שיש בסיפור הזה המון המון עומק. אומרים לפעמים שמספרים דברים לעילוי נשמת מישהו, אבל בעצם זה גם לעילוי נשמתנו כאן, בעולם הזה. אני חושבת שהסיפור הזה יכול ללמד, ללמד באמת הרבה, וזאת הנקודה השנייה, אני ארצה כותרת לעבודה שלנו בחודש, לא להתבייש מהכאב וכמובן מהצמיחה בתוכו. הנקודה השלישית, שזה תהיה הכותרת השלישית בעבודת האחרונה, יכול להיות, עוד שקף, יכול להיות שהיא שמעה לך קצת קלישאה. בעצם זה, נכון, אין דבר שאנחנו יותר אומרים, כן, למה חלב בבית? שנאת חינם, כן, אומרת שזה למוד ישראלי כזה, חינם, כן, במשנה, שנאת חינם, זה בחינם. מה זה שנאת חינם? לא רק כאן, נגיד את זה, כל דבר, וכולי. אבל באמת, השנה חשבתי על זה, כי היה לי זה, זה גם אמור אישי שכבר קשור בזה. ובעלי הראה לי שזה לא, יש קשר עמוק, זה לא סתם שהבית חרב על שנאת חינם, אלא אנחנו נמצאים עכשיו, מי שזה זה, זה, זה כתוב מפורש בתורה, אנחנו נמצאים ממש בימים בהם נפטר אהרון הכהן, הימים בהם אהרון הכהן הוא הסבל לאהבת חינם, אוהב שלו, חוטף שלו, היה באמת המגשר הבינלאומי ככה של העם, ו,
ואם תראה איזה אחד הדמות היחידות שמה שכתוב בתורה, מתי הוא נפטר, וזה כאן עכשיו. כלומר, לא סתם חודש אב כל כך מסורה עם אהבת חינם. כתוב בספר במקדש, אהרון נפטר, מה שכתוב מילה במילה, בחודש החמישי באחד לחודש. עוד מעט גם יתעוררו שם ונראה את זה. בחודש החמישי באחד לחודש זה עכשיו. ניסן, זה החודש הראשון, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב. אלף באב זה עכשיו, מיום שישי. אנחנו ממש בימי השבעה על אהרון הכהן. הקשר הזה בין אהרון הכהן לבין הימים האלה הוא מאוד מאוד עתיק ומאוד מאוד עמוק. כלומר, זה הזמן לתקן את החלל שאהרון הכהן השאיר. ופה אני באה בתור נאשמת, ולא אכפתי כל אחד שיגיד לי, צודק, תאשימו אותי, כלומר, המקצוע שלי, לא אותי אישית, אני אגיד לכם, אתם צודקים מאוד. יש לכל אחד מה לעשות ברמה האישית, ודאי, שנאת חינם וכו'. יש בעיה קשה בתקשורת הישראלית בהקשר הזה, בעיה עמוקה וקשה מאוד. בעצם המנגנון, בעצם איך שאנחנו בנויים, יש משפט שאומר שבחדשות אנחנו אומרים לכם בהתחלה ערב טוב, ואז שעה מוכיחים למה זה לא נכון. ערב טוב, רע, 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 תחזית, שזה בטח גם כן רע, גמרנו, שלום. אנחנו בגיל אפס מחונכים שרק מה שרע קרה. כלומר, רק אירועים שליליים התרחשו. אנחנו אלופים לספר על שערוריה, מחדל, מתקפה, שערה, שחיתות, ואף פעם לא נגיד חסד, התנדבות, פריחה, עלייה, שיפור. זה לא משתתפים, לא מגיע שווה ללשון. יש לנו ידיד ששמו אבי רנט. הוא סופר ומחנך את הרשת תקשורת. לפני שנים הוא סיפר, בואו נתקדם, אם לא שתקדם לזה, זה אחד קדימה. זה רק התאריך, תאמינו לי. זה תאריך שרואים איך אהרון הכהן, ממש אנחנו עכשיו בימים האלה, שאתה מתקן את העבודה של אהרון הכהן. אבי רנט, ידיד שלי ושל בעלי, אמר לו, סיפר לי סיפור מדהים. הוא ניסה לפני שנים להתקבל לתוכנית פופוליטיקה. זוכרים היה פעם תוכנית כזאת שצורכים אחד על השני כולם שם זה, ולגן, ותמיד יש אחד והוא פלחה לי כמו שהיה פרדו, פונה אליו, שכחו אותו כזה. אז הוא הגיע לאודישן במבחני בית כדי להתקבל לתוכנית פופוליטיקה. והגיע למבחנים. ושואל, מה תפקידי? מה לעשות? מה נתנו לי ככה אורות? אמרו לו, אוקיי. אנחנו עושים לך פה כל מיני ניסיונות, דמי ברעיונות, המטרה שלך היא ברורה, המטרה שלך זה לגרום לבן אדם שמולך, דתי, חילוני, זמני, אם אני יהודי ערבי, לגרום לו להגיד משפט שכשהוא יחזור מפה וייסע הביתה, הוא יתחרט שהוא אמר לו, איך הם הוציאו ממני את המשפט הזה? שמעתי את זה אווירה, אתה אמר, סליחה, אני כללי משחק היום, זה לא משנה, זה לא השליחות של העולם, לגרום לאנשים להגיד דברים, לתפוס אותם, שהם יגידו דברים שהתחרטו. אולי הפוך. אולי תפקיד התקשורת, תקשורת מלשון קשר, מלשון לקשר, הוא הפוך, הוא לגרום לאנשים להגיד דברים טובים יותר, שהם לא ידעו שגנוסים בהם, שהם לא ידעו שיש בתוכם. אולי זה תפקיד של תקשורת, זה הסקופים שהיא צריכה לחפש. סקופים של בוא נמצא מה טוב יותר בן אדם, ונפתיע אותו ונפתיע את הצופים, וניקח אותם לכיוון יותר חיובי, ולא לכיוון יותר שלילי. עכשיו, השנה היא ממש דוגמה קשה בתחום הזה. לפני שבועיים, אני לא אוהבת שכל דבר זה פייק ניוז, כן, בגלל טראמפ, אז כבר פייק ניוז, כל אחד אומר פייק ניוז זה מה שבא לו, כן, זה פייק ניוז, זה פייק ניוז, לא יודעת, אני, יש לי אמון בבני אדם. ובכל זאת, לפני שבועיים, אני בטוחה ששמעתם גם אתם, פורסם בגדול בגוגל התקשורת, שטיסה של אילת התעכבה בשעה ורבע בגלל חבורת חרדים. מי שם שמעתם על זה? שעה ברבע עיכוב בטיסה מניו יורק מג'פ-קיי לארץ. עכשיו קראתי את זה בכל מקום, בעיתונים, באינטרנט, שמעתי את זה ברדיו, ראיתי את זה בכל... ראיתי? זה עובדה. לא בדקתי. זה היה ברור שזה נכון, ודיברתי, לקחתי את החרדים האלה, פעלים אליו, זה משהו בעיתון, ככה, היה לי ברור שעל הבסיס הזה צריך למוהן, לגנות וכו'. פתאום אני מקבלת מייל, לפני כמה ימים, שלום קוראים לי קטריאל שם. קטריאל הוא עולה בארצות הברית, הוא אומר לי, לא מבין, גם את, דרך כלל חשבתי שאני תקנית רצינית. למה את, איך, למה את מתכוון? אני הייתי על הטיסה הזאת. זה לא היה כמו נפרד. אני אומרת לו, איך יכול להיות? כולם מצטטים את זה. זה איזה פוסט, נוסע העלה פוסט, ומזה שהוא העלה פוסט, אותו נוסע, כל התקשורת הישראלית לקחה העתק על בק ופסמה בכל הפלטפורמות. דרך אגב,
רבע, עד שמעלים את כולם, סתם אני אומר. שם ברבע ישבתי, ויש לי תיעוד בוואטסאפ ששבע 28 כבר עם רמז. אז איך שם ברבע? מי כיף במדות שם ברבע? אגב, היו שם שני חרדים, אומר גם אני חרדי, היו שם שני חרדים, חיו לשם, התנהגו מאוד לא יפה, אף פעם לא ראיתי כאן. בכל זאת, באמת התנהגו בצורה מבזה, זה הסתיים פחות מחמש דקות. אני יודעת, נשאר לדובר אליי, הוא חוזר אליי אחרי חמש דקות, שולח את כל הגרסה של הנוסע. אומר לנוסע, בדקנו, הנוסע צודק. עכשיו תראו, אני לא אומרת שהמצב לא מושלם. כל החרדים מושלמים, כל החילונים מושלמים, כל האלה מושלמים, כל... באמת, כל הקדוש הבעיות. יש לי הרגשה שאנחנו או ממציאים או מקצינים בעיות קיימות, מגדילים, נהנים, או מצאנו משהו. איך יכול להיות שמדינה שלמה מדברת על הדבר הזה, באמת לא היה? באמת, באמת, יש כוח אדיר היום למילים, אפרופו, שנאת חינם, יש כוח מטורף. אתה עוד לא דיברת להגיד, זה כבר אאוטר. עכשיו, כתבתי, כי באמת, אני ממש לא רוצה להגן, לא רוצה לצאת איזה מגינה, ששני החרדים האלה, נשמע לי שבאמת שלהם בעיה קשה בדרך ארץ ובאהבת חינם, לא מתנהגים ככה, לא מעכבים מטוס אפילו בדקה. אבל אם באמת היה מדובר בדקות ספורות, אז אני לא רוצה להגן עליהם. אני רוצה להגן עלינו, על 8 מיליון איש. מפני דיון ציבורי שבכלל לא קשור לעובדות. האם כל עובדה שמתפרסמת אני צריך לפקפק בה? כנראה שכן. ללכת לבדוק אישית? כנראה שכן. זה מטריד מאוד. אם אנחנו רוצים לבנות משהו פה מחדש, אני לא בטוחה שאנחנו רוצים לכיוונים טובים בהקשר הזה. ופה, בוא תראה לי את הדבר. פה אני רוצה לחתום לסיום. להקריא לכם משהו נפלאה, לא כבר לך, זה השקט האחרון, זה פרסומות למעוניינים. מי שהתכנים האלה מעניינים אותה, אז אפשר, אני כל יום כותבת חטא קצר, על אקטואליה ופרשה ביהדות, אפשר להצטרף בשמחה ובכיף. יש את הדיון בכמה שפות, אם רוצים באנגלית, צרפתית ועוד, אז אפשר להצטרף בשמחה. אבל אני רוצה לסיים, יש רב מאוד מיוחד בירושלים, בעלי הכיר לי אותו, קוראים לו הרב צבי מאיר זילברברג. אני היחידה שרואה אותו ככה, כי קוראים לו צבי מאיר זילברברג. הרב סינברברג אומר ככה, לנקודה הזאת של העול הכהן, אומר דבר נפלא. החל מראש חודש אב, מאיר לנו האור של העול הכהן, אור של אהבה גדולה כלפי כל אחד ואחת. העול הכהן, שראה שני יהודים שאין להם אהבה כפי שראוי להיות. המצב הראוי הוא שאין אהבה בין שני יהודים שאתה רואה. כשהוא ראה שזה לא נכון, זה הפריע לו. נו, באמת, מפריע לי, אין אהבה בין שני יהודים? יאללה, מפריע לי דברים אחרים. וכשהוא ראה יהודי שבור, הוא אמר, זה מעניין, לא השכין אהבה בין בני אדם. כשהוא ראה יהודי שחשב שאין לו אהבה גם משם, הוא הסביר לו גם עליו, אלוקים אוהב כל אחד ואחד. וזאת עבודתנו בחודש אב, להעיר את האש הזאת שבעצם אנחנו בימי השבעה לארון הכהן, ואני לא ידעתי את זה עד לא מזמן. ובהקשר הזה, באמת נדמה לי שיש לנו תפקיד עצום היום. אני לא יודעת להגיד לכם את כמה התפקיד שלכם חשוב, לא בתור משפחה אחת, אלא טוב, לפי מה שאמרנו פה, לא משפחה אחת, זה השם לכל עם ישראל, כן? אנחנו כולנו משפחה אחת, זה ארגון לכולנו, כי באמת יש פה איזה קשר עמוק בין הנשמות. אבל זה לא מפגש עיתונאית עם כל מיני נשים שעושות כל מיני דברים בחיים, ואימהות, סבתות, וצעירות, וגבוהותות. זה לא מפגש של עיתונאית עם ציבור, זה מפגש של עיתונאיות, נעים מאוד. כל מי שיושב כאן, היא גם עיתונאית. איך? כמה כאן מאז שהתחלתי לדבר? כמה התעסקו את הסלולרי? מאז שהתחלתי לדבר, כמה אנשים עדו פה בסלולרי שלהם? כזה משעמם? אז מה? מה חיפשתם? מה? לא, חוץ מי יצא לך מספר, זה היה כמו שם. הכל אני עושה, לא שומעים אותי. אבל מה, נבדוק מה שלנו זה, ולראות מהם פה, ולראות, אתם גם נשות תקשורת. אתם כותבות, אתם מגיבות, אתם מפרסמות. יש לכם כוח מאוד מאוד גדול. הטכנולוגיה החדשה ניתנה בידינו, ויש בה המון כללה, אבל יכולה להיות ועדת ברכה, זה קשור באיך אנחנו נשתמש בה. ונורא מעניין, פעם, שימו לב, פעם הם קודם חושבים, אז מדברים, ואז כותבים. נכון, כל משהו כולנו, זה 10-15 שנה אחורה. הכתיבה הייתה מלאכה, אחרי שדיברתי, גם כתבתי. איך היום? מה קודם עושים? קודם כותבים, אחר כך חושבים, מדברים כבר אחד, לא מדבר עם אף אחד, אבל קודם כל כותבים, זה מפחיד, אתה כותב, אני לא יודעת מה עשינו לפני שהיה אפשר למחוק בוואטסאפ, אם אתה אבל קודם כל כותבים, אחר כך חושבים מה שכתבתי.
ויכול להיות אימוג'י, שזה היה אותה שפה, ויכול להיות, היכולת הזאת היא וואו, לטובה ולרעה. אני רוצה לסכם את המסע שלנו. קודם כל, להתנצל שוב שלא יכול להישאר לדבר כל אחת ואחת, כי המונדיאל, לצערי, אני לא יודעת מנצח המונדיאל, אני מפסידה מהמונדיאל, אז אני צריכה ללכת להתאשפז באולפן להמשך לשעות הקרובות, לחפות על כל מי שהולך לצפות, אז זה דבר אחד. דבר שני, באמת מי שמעוניין להצטרף לך בשמחה. ואני רוצה לסכם את המסע שעשינו, שלוש כותרות לחודש אב. ואני חושבת שוב שכל אחד פה, על בשרה ברמה הרבה יותר גבוהה ממני, מכירה וחווה את הדברים. אחד זה לדרוש מאיתנו יותר. תמיד אומרים, ואתם מכירות את זה בטח, שנהיה ראויים לקורבן. עכשיו היה היום הזה של רועי קליין ביום שישי, א' אב, כן, היום של אהרון הכהן. ושוב ראיתי חברים שעולים לקטות של רועי, שנהיה ראויים לקורבן. שנהיה ראויים לקורבן של הנשמות היקרות האלה, שנהיה ברמה יותר גבוהה. באמת מגיע לנו להיות עם יותר מרומם, יותר גבוה, יותר חיובי, יותר חינוכי, בזכות ודאי הקורבן הזה. זאת הנקודה הראשונה שדיברנו עליה, לדעת מי אנחנו ומה אנחנו, מה הסיפור שלנו פה, במזרח התיכון ובכלל. נקודה שנייה, לא רק להתבייש לדפות ולהצטער. סיפרנו פה על מי שמר, שבכל אחד מאיתנו הדבש והאופץ יביאו גם לדברים טובים. ונקודה שלישית זה עבודת אהרון הכהן, אהבת חינם בתור עיתונאיות, בתור נשות, קיבלתם פה עבודה, בתור נשות תקשורת, לעשות תקשורת שבה אומרים ערב טוב, ובאמת מוכרים שזה ערב טוב ולא להפך. הרבה הרבה תודה שניפגש רק בשמחות. תודה רבה.